פה עם שיר ושיר. איזה יופי פה. תודה רבה. תודה, תודה לכם. אלופים, תודה רבה. תודה לכם. טוב, קצת לספוג שמש. שלום לכם. של מי הכלב? שלך. איזה סוג זה? כנענית, ישראלית. כנענית ישראלית, כל הכבוד. טוב, גם לה מגיע קצת. ישראלית אמיתית. יאללה, לכולכם מגיע. כן. יצאתם להתעורר קצת? כן. יפה מאוד. תראה, על ירושלים, יש משהו יותר יפה מזה? אין על ירושלים. אין על ירושלים, אין, נהדר. הוא השתגע מזה. תשמע, אני זוכר את זה. אתה זוכר? קוראים לו גיא. זה היה במטוס. אוקיי, תמסרו לו דש. איזה יופי. שלום. שלום לכם. גם אתם יצאתם קצת להתעורר? קצת להתעורר. כמובן שיש מרחב מוגן ובמקום כזה. מרחב מוגן, איפה את יודעת? ממש שמה, בטח. א' ב' זה לבדוק. כמה צעדים מכאן, נכון? כמה צעדים. יופי, זה הכי חשוב. צה"ל ינצח ואנחנו נשמור על עצמנו. מצוין, זה בדיוק. חד משמעית. את אמרת הכי טוב. תשמע, הציבור מבין את העניין. אבל הנה הפרט הכי חשוב. איך קוראים לך? שיר. מה ששיר אמר, ואת? שיר גם. יש לנו שני שירים כאן. מה ששיר ושיר אמרו זה הדבר המרכזי. צריך להבין, זה דורש אורך רוח, אבל זה גם אפשר לפעמים לצאת לרוח, להתאוורר, אבל תמיד תמיד להיות ליד מרחב מוגן, וגם פה יש, פה עם שיר ושיר. איזה יופי פה. תודה רבה. תודה, תודה לכם. אלופים, תודה רבה. תודה לכם. טוב, קצת לספוג שמש. שלום לכם. של מי הכלב? שלך. איזה סוג זה? כנענית, ישראלית. כנענית ישראלית, כל הכבוד. טוב, גם לה מגיע קצת. ישראלית אמיתית. יאללה, לכולכם מגיע. כן. יצאתם להתעורר קצת? כן. יפה מאוד. תראה, על ירושלים, יש משהו יותר יפה מזה? אין על ירושלים. אין על ירושלים, אין, נהדר. הוא השתגע מזה. תשמע, אני זוכר את זה. אתה זוכר? קוראים לו גיא. זה היה במטוס. אוקיי, תמסרו לו דש. איזה יופי. שלום. שלום לכם. גם אתם יצאתם קצת להתעורר? קצת להתעורר. כמובן שיש מרחב מוגן ובמקום כזה. מרחב מוגן, איפה את יודעת? ממש שמה, בטח. א' ב' זה לבדוק. כמה צעדים מכאן, נכון? כמה צעדים. יופי, זה הכי חשוב. צה"ל ינצח ואנחנו נשמור על עצמנו. מצוין, זה בדיוק. חד משמעית. את אמרת הכי טוב. תשמע, הציבור מבין את העניין. אבל הנה הפרט הכי חשוב. איך קוראים לך? שיר. מה ששיר אמר, ואת? שיר גם. יש לנו שני שירים כאן. מה ששיר ושיר אמרו זה הדבר המרכזי. צריך להבין, זה דורש אורך רוח,